שלום לכם. אני רוצה לדבר היום על שתי תכונות חשובות שפונקציות יכולות לקיים. פונקציה יכולה להיות חד-חד ערכית ויכולה להיות על. בואו נתחיל עם הגדרה לכל אחד מאלו. אז ניקח פונקציה f עם תחום a וטווח b. המשמעות של כך ש-f היא חד-חד ערכית היא שאין שני קלטים שמתמפים לאותו פלט. למשל, אם f מתאימה לכל אדם את מספר תעודת הזהות שלו, לא אמור להתקבל אותו מספר עבור שני אנשים שונים. או, אם מתאימים לכל מספר ממשי חיובי את השורש הריבועי שלו, אז אין שני מספרים שונים עם אותו שורש ריבועי. אגדיר זאת פורמלית כך. אם עבור שני איברים של a, שאקרא להם a1 ו-a2, מתקיים שהפלט של f עליהם שווה, אז נובע מכך שהם שווים. למשל, הפונקציה fx שווה 2x ועוד 3 היא כזו, כי אם f של x1 שווה ל-f של x2, אז נובע מכך ש2x1 ועוד 3 שווה ל-2x2 ועוד 3, ולכן, אחרי חיסור 3 משני האגפים וחלוקה ב-2, נקבל ש-x1 שווה x2. לעומת זאת, הפונקציה fx ששווה ל-x בריבוע אינה כזו, כי f של 2 שווה ל-f של מינוס 2. בשני המקרים נקבל 4. אבל צריך טיפה להיזהר פה. אני לא יכול סתם לומר פונקציה בלי לומר מה התחום שלה. אם התחום של f הוא כל הממשיים, היא באמת לא חד-חד ערכית מהסיבה שציינתי. אבל אם התחום שלה הוא רק המספרים האי שליליים, היא דווקא כן תהיה חד-חד ערכית על התחום הזה. באופן כללי, כל פונקציה שאינה חד-חד ערכית, אפשר להפוך לחד-חד ערכית אם מגבילים את התחום שלה. אבל אנחנו לא ממש נעשה את זה בפועל. נעבור לתכונה השנייה, פונקציה על. כאן הרעיון הוא שכל פלט אפשרי של הפונקציה אכן מתקבל. למשל, הפונקציה שלכל אדם שחי כיום מחזירה את היום בשבוע שבו הוא נולד היא על קבוצת הימים בשבוע. כי למשל ברור שעבור יום שלישי קיים מישהו בעולם כרגע שנולד ביום הזה. אני צודק? אני טועה? אפשר יהיה להוריד את זה בעריכה? אבל למשל הפונקציה שלכל מספר ממשי מעלה אותו בריבוע היא לא על קבוצת הממשיים, כי לא כל ממשי יכול להתקבל ככה. מספרים שליליים לא מתקבלים מעלה בריבוע של מספר ממשי. בואו נגדיר פורמלית. הפונקציה f עם תחום a וטווח b היא על אם לכל b קטן ששייך ל-b קיים a קטן ששייך ל-a, כך ש-f של a שווה ל-b. הפונקציה שראינו קודם של fx שווה 2x ועוד 3 היא על הממשיים אם התחום שלה הוא כל הממשיים. כדי לראות את זה, בואו ניקח y ממשי כלשהו. ועכשיו נשאל את עצמנו, האם יש x כלשהו כך ש-f של x שווה ל-y? כלומר, האם קיים x כך ש2x ועוד 3 שווה ל-y? נעביר את 3 אגף, נחלק ב-2 ונקבל ש-x צריך להיות שווה בדיוק y פחות 3 חלקי 2 כדי שזה יעבוד. למרבה המזל, אם y הוא מספר ממשי, אז גם y מינוס 3 חלקי 2 הוא מספר ממשי, ולכן x הזה שייך לתחום של f, ומכאן ש-f הזו היא על. לעומת זאת, הפונקציה fx שווה x בריבוע שהזכרתי קודם איננה על, כי מינוס 1 לא מתקבל עבור אף קלט. אבל גם פה אפשר לתקן. אם כדי להפוך פונקציה לחד-חד ערכית הקטנו את התחום שלה, אז כדי להפוך אותה לעל אפשר להקטין את הטווח. במקרה הזה, לצמצם אותו לקבוצת הממשיים האי שליליים. זה זמן טוב להציג הגדרה חדשה. התמונה של פונקציה. אם f היא פונקציה עם תחום a וטווח b, אז התמונה שלה היא תת הקבוצה של b של כל האיברים שמתקבלים מהפעלת f על איברי a. מסמנים את זה לרוב בתור הפעלה של f על הקבוצה a עצמה, למרות שכמובן f לא מוגדרת על a, זו רק שיטת סימון. וכעת אפשר לנסח בקלות את התכונה של להיות על,
זה אומר שהתמונה של הפונקציה שווה לטווח שלה. אז זהו לגבי הגדרת שתי התכונות הללו, ובפעם הבאה נראה מה קורה כשמשלבים אותן. נתראה אז.